אנחנו נפתור שאלה עכשיו בגיאומטריה, 5 יחידות. לא יודע, אתם מביאים לי שאלות, אני לא יודע. מאיפה אתם מביאים וכמה מאתגרים אתכם? מאיפה אתם לא מביאים את השאלות האלה? אני לא יודע. טוב, מעגל שמרכזו O, הקישור לשאלה נמצא פה למטה, אז בואו נקרא את זה ביחד. מעגל שמרכזו O חסום במשולש ABC, כמו שמתואר בסרטוט, צלעות המשולש משיקות למעגל בנקודות EFG. המשך CO הוא חותך את הצלע AB בנקודה D. בסדר? הוכח BC חלקי AC שווה BF ועוד ED חלקי AG מינוס ED. אין לי מושג, אין מושג. כמובן, קוראים את זה אין מושג. אבל מה השלב ראשון, אני מסתכל מי מעורב פה? מי מעורב פה? יש לי את BC, אני רואה, ויש לי את AC. BF ועוד, זה אני כבר לא נכנס לזה, BF ועוד ED, BF ועוד ED, AG מינוס ED, AG מינוס ED. טוב, אני לא נכנס לזה בכלל. זה אני שם עין על זה, BC, AC. אוקיי, אבל כמו שאמרנו, לא לגשת ולחפש פתרונות. סימנתי לי את הדברים האלה. בדרך כלל דברים כאלה זה יהיה דמיון משולשים, יחס או משהו כזה. אבל יש לנו מעגלים משיקים, בסדר? אז תזכרו, ברגע שמענו משיקים, מריצים את כל משפטי המשיק. שני משיקים במעגל היוצאים מנקודה אחת, שווים ביניהם. זווית בין משיק למטר. רדיוס למשיק מאונח למשיק בנקודת ההשקה. וישר המחבר, זה שני משפטים, אני קורא להם יחד. זה שני משיקים במעגל היוצאים מנקודה אחת, שווים ביניהם. ויש את המשפט הזה ישר, המחבר את מרכז המעגל עם נקודה ממנה יוצאים שני משיקים למעגל, חוצה את הזווית שבין המשיקים. כלומר, חוצה את הזווית הזאת, הזווית שבין המשיקים, זו שווה לזו. אכן, אנחנו רואים משיקים שווים, שימו לב. CF שווה ל-CG. שני משיקים במעגל היוצאים נקודה אחת שווים ביניהם. BE שווה ל-BF. שני משיקים במעגל היוצאים נקודה אחת שווים ביניהם. ו-AE שווה ל-AG. שני משיקים מעגל היוצאים מנקודה אחת שווים ביניהם. בסדר? זה יקרה כל פעם כשיש לכם, יש לנו, מעגל חסום במשולש. אוקיי, אז אלה המשפטים שהרצתי, נכון? שני משיקים מעגל היוצאים מנקודה אחת שווים ביניהם. זווית בין משיק למטר, אני לא רואה פה. רדיוס למשיק, מאונח למשיק, זה משהו כזה. זה נקרא. רדיוס למשיק, מאונח למשיק בנקודת ההשקה. אין פה, אני לא רואה בסרטוט, אז אני כרגע לא עוסק בזה. אבל כן אני רואה ישר המחבר את מרכז המעגל עם נקודה ממנה יוצאים שני משיקים למעגל, חוצה את הזווית שבין שני המשיקים. זו שווה לזו. ברגע שאני שומע חוצה זווית, מעבר לזה שאני מסמן שתי זוויות שוות, זו שווה לזו, תזכרו את משפט חוצה זווית. יש משפט חוצה זווית. הוא אומר, אם הישר הזה חוצה את הזווית הזו, אז מתקיים. זה, חלקי זה שווה לקטע הזה, חלקי הקטע הזה. אם זה חוצה זווית, זה חלקי זה שווה לזה חלקי זה. זה חוצה זווית, CD. לכן מה מתקיים? BC חלקי AC, היחס בין שתי הצלעות. BC חלקי AC שווה ל-BD חלקי AD. BD חלקי AD. הקטעים שהחוצה זווית מקצה על הצלע הזו. אני מריץ את משפט חוצה זווית. כן צריך אותו בשאלה, לא קשור בשאלה, אני לא יודע. ואז אני כן רואה, אופה, BC AC, יו, זה כבר מפתח. BC, AC. אבל פה זה BD. BD. לעומת זאת, BF ו-ED. BF ו-ED. תסתכלו, מי זה BD? אני שומע את זה ככה. BC חלקי AC שווה BD. מי זה BD? BD זה BE ועוד ED. יופי, כבר טוב לי. כבר טוב לי, זה ED. חלקי, מי זה AD? AD? חלקי AD.
מי זה AD? AD זה AE. AE פחות ED. AE פחות ED. כל הקטע פחות ED. טוב מאוד. זה כבר אומר לי אני בכיוון. רק למה אצלי רשום BE ואצלהם BF? אהה, BE ו-BF שווים. שני משיקים במעגל, היוצאים נקודה אחת, שווים ביניהם. אז את BE אני אחליף ב-BF. AG אצלהם רשום ואצלי AE. AG ו-AE שווים ביניהם. שני משיקים במעגל, היוצאים נקודה אחת, שווים ביניהם. אז אני אחליף אותו ב-AG וקיבלתי את ההוכחה הזו. לא פשוט, בסדר? אבל פתיר. לא פשוט, אבל פתיר. מעבירים את הישרים. עכשיו תראו, מה שהראיתי לכם פה זה סוג של סטנדרט של עבודה שעושים במעגל שהוא חסום במשולש. קורה עד מה שאני הולך לעשות ומה שעשיתי, זה קורה לא פעם. מעבירים את הישרים AO ו-BO. AO ו-BO. נעביר את זה ככה. בסדר. הוכח שהשטח של משולש AOC, SAOC ו-SBOC של המשולש BOC, שווה ל-AD חלקי DB. השטח של משולש AOC, איך מוצאים שטח? שטח בדרך כלל נתחיל מצלע כפול גובה חלקי 2. אז יש לנו את הצלע AC, כפול הגובה. איפה הגובה? הוא יורד מהקודקוד ויוצר 90 מעלות. זה חייב להיות זה. למה? רדיוס, וזה הרדיוס. כי כמו שאמרנו קודם, את כל המשפטים סרקתי בתחילת השאלה. רדיוס למשיק, מאונח למשיק בנקודת ההשקה. זה הגובה. זה הגובה. אז כפול R חלקי 2. זה AOC, נכון? ומה רציתם? BOC. BOC. זה BC. כפול. איפה הגובה? גם פה. גובה יורד מהקודקוד הזה והוא יוצר 90 מעלות. הוא חייב לרדת לנקודת ההשקה. בגלל המשפט, רדיוס למשיק, מאונח למשיק, אז גם זה הגובה שלו, זה R. מי שכבר בקיא בכלל האוזן, בום, בום, 2, 2, R, R, קיבלנו AC חלקי BC. אבל אני אדגים את זה, לפי כלל האוזן, אז AC כפול R כפול 2, 2 עלה למעלה בכפל, חלקי 2 כפול, זה עולה לפה. BC כפול R. עכשיו אפשר לראות את הצמצומים, R ו-R, 2 עם 2. אז אני יודע שהשטח, היחס בין השטחים זה AC חלקי BC. עוד פעם אתם, AD, תראה שהוא AD, אז רגע, כנראה AC שווה ל-AD. אז פה יש לנו ACBC ופה ADBD. כאילו יחס השטחים זה ACBC וזה AD חלקי DB. זה כנראה אמור להיות אותו דבר. כן? זה אמור להיות אותו דבר. בואו נראה למה זה אותו דבר. היה פה משפט חוצה זווית ומחקתי אותו קודם. מה אמר משפט חוצה זווית? הוא אומר AC, הצלע הזו חלקי BC, שווה AD חלקי DB. AD חלקי DB. אולי קודם כתבתי אותו הפוך, אבל זה לא משנה. כתבתי אותו זה חלקי זה שווה לזה חלקי זה, זה אותו דבר. אהה, אז אם שטח, היחס של השטחים כמו שהראינו זה AC חלקי BC, ו-AC חלקי BC זה בעצם AD חלקי DB, אז הוכחתי שהיחס של השטחים זה זה. הוכחתי שהוא שווה לזה, לכן הוא שווה גם לזה. ממשיכים. נמחר כרגע. תקראו את הסעיף הבא, בית 2, נתון, AB שווה 16. בואו נראה, את זה בטח צריך. AB שווה 16, AB שווה 16. ו-AC שווה 18, זה 18. ו-BC מן הסתם זה 6. חשב את היחס הזה. AOC חלקי BOC. טוב, חשב את היחס AOC חלקי BOC. טוב, אני לא מתרגש. קודם ראיתי, הראינו שהיחס בין השטחים זה AC חלקי BC.
AC חלקי BC. היחס בין השטחים 3, כי הוא שווה ל-AC חלקי BC. אז זה לא סעיף שאמור להיות בעיה. AC חלקי BC, גם AD, שימו לב, גם AD חלקי DB זה גם. ואז בסעיף ב' 3 אומרים, חשב את אורך הקטע DE, את זה, את DE. זוכרים אותו מפה? DE הזה. תראו מה אני עושה, תראו מה אני אעשה. כל הרדיוסים הזה וכל זה אני כבר לא צריך. האמת גם לא צריך את זה. טוב. אני יודע שהיחס 1 ל-3 או 3 ל-1 בין AC ל-BC זה גם AD ל-DB. AD ל-DB שווה גם 3 ל-1. אז AD זה 3 פעמים DB. AD זה 3 פעמים DB. אז איך מחלקים את זה ביחס הזה? אני אקרא לזה. AD זה 3 DB. ועוד DB. אני רוצה לחלק את זה ביניהם. מי שיודע בעל פה מצוין. AD ו-DB. אז AD זה 3 DB ועוד DB. הקטע הזה ועוד הקטע הזה ביחד זה 16. זה 4 DB שווה 16. DB שווה 4. אז DB זה שווה 4. וזה שווה 12. זה באמת יחס של 1 ל-3. איך אני ממשיך מפה? אני צריך את ED. ED. בואו נראה. שימו לב מה אני עושה. אני אסמן את ED ב-X. לכן BE, כמה שווה BE? BE שווה 4 פחות X. 4 פחות X, בסדר? 4 פחות X. עכשיו BE ו-BF שווים. אז גם BF זה 4 מינוס X. אני רוצה להמשיך עם זה. CF, כמה שווה CF? CF שווה הכל, 6, פחות BF. פחות זה, פחות BF. פחות 4 מינוס X, רק תשימו סוגריים. זה 6 מינוס 4 פלוס X. זה 2 ועוד X. 2 ועוד X. אני רושם פה 2 ועוד X. לא צריך את 6 יותר. אז אם זה 2 ועוד X, שני משיקים מעגל היוצאים נקודה אחת שווים ביניהם. אז זה שווה לזה. אז CG גם 2 ועוד X. אז כמה נשאר ל-AG? AG שווה הכל 18 פחות, כן, הכל זה כל זה, AC. 18 פחות הקטע הזה, CG, זה 2 ועוד X. זה 18 מינוס 2 מינוס X. זה 16 מינוס X. אז זה 16 מינוס X. אהה, הגעתי לאחרונים. AG שווה ל-AE. שני משיקים מעגל היוצאים מנקודה אחת שווים ביניהם. AG שווה 16 מינוס X, ו-AE שווה, שימו לב, AE שווה 12 ועוד X. עובר לפה זה 2 X, זה עובר לפה מינוס זה 4, X שווה 2. ED, ED. שווה 2. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.